חג שמח, דובי, ביי. עוד מכה לסוחרים, כך יוכלו בעלי הדירות לדעת מה המסגרת שלנו בבנק, האם חזרו לנו צ'קים וכמה כרטיסי אשראי יש לנו. השיטה שהופכת לסטנדרט עוד לפני שחותמים על החוזה. שלום לאיתי פרי. שלום, ערב טוב דוב. ובמזל טוב השקתם השבוע, נכון? את המיזם. כן, נכון. לאחר שנתיים של עבודה בעיקר בירוקרטית, עלינו לאוויר לפני שבוע. זה היה בעיקר שנתיים שפעלנו יחד עם דן ברציט, לאחר שגיבשנו את הרעיון של המיזם, פנינו לדן ברציט, שהיא בעצם בעלת הרישיון, ויחד איתם, ויחד עם היועצים המשפטיים שלהם, עבדנו מאוד קשה במשך השנתיים האחרונות עד שהגענו ליום הזה. אוקיי, אז בואו תסביר לנו בדיוק מה זה קרדיט סקור, איך זה בעצם עובד. יפה, אז אחד מהמקרים שהחוק בעצם באמת מתיר לך לקבל מידע על אנשים אחרים, זה ברגע שאתה בעל דירה ואתה מזכיר אותה. אז נניח שבאמת באים לך 3 סוחרים פוטנציאליים, ואתה באמת רוצה לדעת מבחינתך איפה אתה הכי יכול, איך אתה יכול בעצם לישון בשקט בלילה. אנחנו מציעים לך להיכנס לאתר אינטרנט של קרדיט סקור, להזין את הפרטים שלך, שזה שם פרטי, שם משפחה, תעודת זהות וכתובת, להזין את השם פרטי ושם משפחה של הסוחרים הפוטנציאליים, כולל תעודת זהות. התהליך אומר מבחינת החוק שצריך בעצם זיהוי ואימות. לאחר סיום מילוי הטופס, אתה ניגש עם הטופס או לסניף דואר, לפקיד דואר, או לעורך דין, להחתים אותם על הזיהוי, ולאחר מכן, תוך מספר שעות, אתה מקבל את הדוח ישירות אליך למייל. אז זה שאני משלם את כל חובותיי לחברות האשראי, אם זה גם אומר שאני משלם את שכר הדירה שלי בזמן, הרי לאו דווקא למאגר יש מידע על איך אני משלם את ענייני שכר הדירה. נכון, דוב, אתה צודק. אני אגיד לך, פשוט הדוח הזה בא להציג את מוסר התשלומים של האדם שמולו אתה עושה עסקה. באופן כללי. אם נניח, זה צורך העניין, זה שכירות של דירה, אז בעצם אני יכול להראות לך בדוח הזה את המוסר תשלומים של האדם שאתה הולך להכניס אותו לדירה שלך, שבעצם זה נתונים של 5 שנים אחורה, והנתונים הם מאוד מגוונים ומאוד ייחודיים. זה אומר נתונים מבנקים, זה אומר נתונים מחברות כרטיסי אשראי, זה אומר נתונים מהוצאה לפועל, בתי משפט, כונס נכסים, ואף חברות מסחריות גדולות כמו חברות ביטוח, כמו חברות אינטרנט, כמו חברות סלולר. עכשיו, לשאלתך, נכון שהדוח לא אומר לך, תקשיב, הסוחר הזה ישלם לך עד סוף שהותו בדירה או משהו כזה, אבל כן אתה יכול להסיק מסקנה מהדוח לגבי היכולת עמידה של הדייר הפוטנציאלי בהתחייבויות הכלכליות הקודמות שהיו לו במהלך 5 שנים האחרונות. תגיד, אם אני כסוחר הסתבכתי פעם, צ'ק שנתתי לא היה לו כיסוי, האם זה מחסל את היכולת העתידית שלי לשכור דירה אי פעם? אף אחד לא יזכיר לי דירה. מה שהדוח הזה מנסה להראות זה בעצם לזהות התנהגות של בן אדם על פני תקופה מסוימת, ואם חד פעמי חזר לו צ'ק אז זה לא יופיע, אבל אם הבן אדם כן פיזר צ'קים ללא כיסוי במהלך השנים האחרונות, הבן אדם שעושה מולו את העסקה כן צריך לדעת את הנתון הזה. אי אפשר שבן אדם יתחיל לפזר צ'קים בלי כיסוי ויבוא לעסקה הבאה ויתחיל מדף חדש. זה בדיוק המטרה של החוק הזה. גם בשביל קצת לחנך את הציבור פה שלא לא להיכנס להתחייבויות שאתה לא יכול לעמוד בהן. אז האח הגדול נהיה קצת יותר גדול. איתי, הרבה תודה לך. תודה רבה.